טוב חברים, סיום יום ראשון, יום מרגש, יום ראשון בהייטק. עוד ימים של שוק, אבל זה יעבור, זה יעבור. היה יום כיף יחסית, הרבה חומר חדש ללמוד, אנרגיה חדשה בוורידים, הרבה מידע חדש ועריקה של סווג ככה להרים את המורל ואת האווירה. אז חוויה מומלצת לכולם, ממליץ לכל החבר'ה בקהילה, זה שווה את זה. כל מה שאתם עושים, רעיונות וקורות חיים והכל, שווה את זה. בסוף אתה מגיע ואתה יושב, וגם היום, יום ראשון, ישבתי, לקח לי זמן להקל מה קורה, איפה אני, מה אני, למה, איפה אני נמצא. ואז כשהתחלתי כבר לשמוע את כל החומרים של ההכשרה, פתאום שמעתי רחש מהצד של אנשים שמדברים מה להזמין היום בתפריט. עכשיו חשבתי על שחר וכל התיאוריית המשובטים.